טוב. תודה מה שעשית לי. תודה שהצלת אותי. 6:30, התחילו הזרקות באופקים. אמרתי לאשתי ולבנות, תעלו לאוטו, אני אקח אתכם לבת הגדולה. ואחרי 3 דקות נסיעה, אני רואה כדורים שנכנסים לתוך האוטו. אני מקבל כדור ביד שמאל, כדור ברגל שמאל וכדור באזור חזה. אני רואה את בית של האחיין שלי ואנחנו רצים. ומאותו רגע, מלחמה על החיים. היית בחדר שינה על הרצפה. כל הבית דם. טיפלנו בך, ואז הבנתי מהמוקד שלנו, אין אמבולנסים. לקחנו את הרכב, הורדנו את כל הציוד שהיה מאחור, את כל הכיסאות, לפנות אותך לבית חולים. שסיפרו לי אחר כך שהייתי 3 שעות על הרצפה, אני לא אמנתי, אבל אלוהים נתן לי כוחות, ואתם כמובן, אתם שליחים של אלוהים. תודה שיש לנו מלאכים כמוכם.